הקורונה משפיעה על כל מאפייני החיים שלנו, גם על מה שאנחנו אוכלים, על כמה שאנחנו אוכלים, ובעיקר על הפחד. כל מאזין או מאזינה, שמנים כמוני שמקשיבים עכשיו, יודעים בדיוק על מה אני מדבר. שמנים נמצאים כמעט בראש קבוצת הסיכון לקורונה, ומה אתה לעזאזל עושה עם זה עכשיו? אנחנו אומרים עכשיו שלום לאיילת קלטר, מטפלת באכילה והתנהגויות שפת הגוף, שהוציאה השבוע ספר חדש, מרתק, שנקרא פשוט שמנים. שלום איילת. ערב טוב. אז זה טיימינג מעניין להוציא בו ספר כזה. כן, זה גם טיימינג מאוד מאוד מאתגר. אגב, את רואה את זה בקליניקה? זאת אומרת, אנשים שמנים מסתובבים בפחד? המטופלים שלי פחות מפחדים, כי הם עברו כבר כברת דרך, אבל כן, יש איזה וייב מאוד מאוד מאיים, כי הרי לא הספיקה להתחיל הקורונה, בתוך שבועיים שלושה כבר היו מחקרים וסקרים שהראו שהשמנים הם בגורמי סיכון, הם בעלי הגורמי סיכון הכי נוראיים וכו' וכו' וכו'. אבל זה חלק מהמדיקליזציה וזה חלק מכל תעשיית הדיאטות שמקדמת בצורה מאוד מאוד קרבית ואלימה את מערך ההפחדה מהשמנה. תעשייה שפעם את היית חוליה מאוד מרכזית ובולטת בה. נכון. אז בואי רגע נספר את הסיפור, כי הוא מרתק, הדרך המקצועית שאת עברת. נתעכב עליה טיפה לפני שנגיע לספר. את בעצם היית מבחירות הדיאטניות בישראל, יושבת ראש עמותת הדיאטניות, עד שאת מבינה שהדרך הזאת שהקדשת לה את חייך לא נכונה, לא רלוונטית ואפילו מזיקה. נכון, ממש ככה. מה הבנת? ממש ככה. מה הבנת? הבנתי שאני לא יודעת להרזות את האנשים ולהשאיר אותם רזים. הבנתי שככל שאני אתחיל בגיל צעיר יותר לשחק עם המשקל של האדם, הסיכוי שהוא יהיה שמן יותר ודפוק יותר הולך וגדל. הבנתי שאנחנו מגדלים דור צעיר לתוך תעשיית דיאטות ומשקל ושנאת גוף מטורפים. הבנתי שאנחנו מנוהלים על ידי הרבה מאוד הפחדות, ומנהלים מלחמה נוקבת בהשמנה, שבעצם הופכת להיות מלחמה בשמנים. אני הבנתי את התעשייה המאוד כלכלית פוליטית שנמצאת מאחורי כל משחקי הדיאטות למיניהם. היה איזה רגע, זה מה שאת אומרת מדהים, היה איזה רגע שהסימון נפל לך באופן סופי? איזה רגע שאת זוכרת? הרגע שאני נוהגת לספר שהוא טלטל אותי במיוחד, היה לפני 22 שנה כשהייתי בכנס בארצות הברית, ואתה לא רואה אותי כי אנחנו מדברים בטלפון, אבל אני בחורה די רזה, והייתי ביום עיון של בפילדלפיה של האיגוד למניעת הפרעות אכילה בארצות הברית, ובמשך הסדנה שנמשכה יום שלם, הם ביקשו מכולם לעמוד ולרקוד. למותר לציין שמבין כל 60 אנשי המקצוע היו שם, אני הייתי הרזה ביותר, ואני הייתי היחידה שלא הצליחה לקום מהכיסא ולרקוד. והסתכלתי על כל האנשים שהיו שם בכל הגדלים ובכל הצורות, עד משקלים של 200 קילו, ופשוט בושתי. ואז התחלתי להבין שבעצם הסלפ-אסטים של האדם בכלל לא נמדד על ידי משקל גוף, ובעצם עולם ההשמנה משחק במשקל הזה, אבל זה אליבי להמון המון תקיעויות והימנעויות, אבל החיבור בין השמנה, תחושת חוזק, הערכה עצמית ויכולות, זה פער של שמיים וארץ. ומפה בעצם התחיל מסע החקר המאוד עמוק שלי, שנמשך הרבה מאוד שנים. וכשאת עוזבת מעמד, סטטוס ותפיסת עולם, את מוצאת עצמך לגמרי לבד, נכון? הקולגות בודדה ברמה מטורפת. הקולגות מזלזלים, המטופלים נוטשים, למה זה? כי הם רצו לרדת במשקל וזהו? תראה, הקולגות פחדו. האשימו אותי שאני קורטת את הענף. למרות שאני מבחינתי הבאתי את העתיד לפני 20 שנה, שהיום בעצם רואים שאני באמת הבאתי אותו, אבל אף אחד לא רצה להקשיב, זה היה מפחיד מדי, מאיים מדי, והמטופלים רצו לרזות, ואני כבר לא יכולתי לשקול, ולא יכולתי לתת דיאטות, ואנחנו לא מדברים על היום, אני מדברת על לפני 20 שנה. אז אחד לא רצה להקשיב. אחד הדברים המדהימים שאת אומרת, זה שאף אחד, זאת אומרת, אני מדבר גם על השקר הגדול, שעוטף את תעשיית הדיאטות, למשל, שאף אחד לא מסביר להמוני השמנים, שנואשים לעזרה, ש-95% מאלה ש...
יורדים יעלו את מה שהם הורידו תוך 5 שנים. זה מטורף. תוך 5 שנים. זה מטורף. זה מטורף, ואני אגיד לך עוד משהו, כשהדיאטה נכשלת, את מי מאשימים? את מי? את השמינים. אתה לא עשית טוב, לא עשית את מה שאמרתי לך. וכל יום נולד גורו חדש, וכל יום נולד איזה מטאור חדש שמבטיח להם את החלום, וכל פעם מישהו אחר מסביר להם שאם הם יעשו רק את הקיטו, ורק בלי סוכר, ורק בלי גלוטן, ורק בלי זה, ורק בלי זה, הם יצליחו. ובעצם זה לעולם לא מגיע, וזה גם לא יגיע. כי בעצם היום אין פתרון לסוגיית המשקל, ואת זה צריך להגיד בצורה מאוד מאוד אמיתית. אין פתרון, אין פתרון. אין פתרון ברמה שאנחנו מצפים לו. ואת בקליניקה, בדרך החדשה שלך, זאת אומרת, אין משקל, אין תפריטים, אין ספירת קלוריות? אנחנו בכלל לא מתעסקים במשקל. המטרה היא לא להרזות את האדם, כי אני לא יודעת להרזות אותו. המטרה היא לתת לו את היכולת לגלות איך הוא יכול לחיות חיים מלאים ומאושרים בכל צורה וגודל, ובעצם לנרמל את מערכת היחסים שלו עם האוכל והגוף. אבל אני אגיד בעוד שורה שזה הרבה יותר עמוק מזה, כי כשאתה מנרמל את מערכת היחסים הזאת, אתה מנרמל בעצם את כל החיים שלך. זאת אומרת, אתה מזהה רעב וסובה, אבל הם כאילו רק קונקרטיים לאוכל, אבל מהר מאוד הם הופכים להיות רעב וסובה מטאפורים שמנהלים לך את כל ההוויה שלך, החיפוש שלך. בעצם אתה מצליח להסתכל על העולם בזווית שונה לחלוטין, ומתחיל להרגיש ראוי ושווה לכל אדם. והספר הזה עכשיו שמנים, הוא מבוסס בעצם על שיחות ארוכות ודי מטלטלות שהיו לך עם שמנים מכל הסוגים והמינים. נכון, אני חושבת שעם כל אדם ישבתי בין 5 ל-6 שעות של תחקיר ורעיון אישי כזה. אני חשוב לי לציין שהמשקלים נעו בין 50 ל-120 או 130. זאת אומרת שאדם לא צריך להיות שמן כדי להרגיש שמן, ואדם יכול להיות רזה ולהרגיש נורא והיום עם הגוף שלו, וזה אולי חלק מהשמנופוביה המטורפת שקיימת פה, שכל אדם כמעט נמצא עם סוג מסוים של הפרעת אכילה. את יכולה לספר לי על רגע אחד, תני לי רגע אחד מהשיחות הארוכות האלה בתחקיר לקראת הספר, שאת לא תשכחי אף פעם. לא התכוננתי לזה, ויש כל כך הרבה רגעים. מה עולה לך ראשון בראש? זה הכי טוב. אחד שעולה לי בראש, בחור צעיר, בן 22, שאומר לי, אם אני אגלה לך את המשקל שלי, אני אצטרך להרוג אותך. ומה את אומרת לו? אני בהלם, אני שותקת. בדרך כלל אני לא עונה, אני מקשיבה. אני מנסה נורא להבין את החוויה. הוא לא הרג אותי, ואפילו הלכנו לאכול אחר כך יחד סנדוויץ', והוא היה מזועזע איך אני מזמינה אותו לסנדוויץ' למטה בפרוסות ברמת החייל, והוא לא ישכח את הסנדוויץ' שקניתי לו. תגידי, יש הרבה רעיונות מעניינים ועמדות די פרובוקטיביות בספר וברעיונות שלך לכבודו. אני רוצה שנרוץ עליהם מהר. את למשל מתנגדת לכל העניין של להכריח את הילדים ללכת לחוג התעמלות. אני בכלל שונאת להכריח. אני לא מאמינה בזה. אתה יכול כהורה להיות מודל בריא, אתה לא יכול להכריח אף אחד, גם לא ילד בן 3. מה עם הנושא של מתוקים, הגבלת מתוקים, מתוק אחד ביום, נגיד? אתה יודע, זה שאלת שאלות המאה. מתוק אחד ביום, ביום אין דבר כזה, כי ברגע שאמרת ממתק אחד ביום, כבר יצרת אישו, יצרת בעיה, יצרת עיסוק, יצרת קרבות, אכלתי אחד, לא אכלתי אחד, אני אוכל אותו רק כי הבטחת לי, לא בכך כי אני רוצה, וכו' וכו' וכו'. את מתנגדת לסימון מוצרים, נכון? אני לגמרי מתנגדת לסימון מוצרים. א', זה מגוחך, כי אין מוצר שהוא בריא ולא בריא בצורה מוחלטת, ובריא זה משהו סובייקטיבי, ואי אפשר להגיד חומוס למשל שהוא בריא, כשיש בו חומר משמר שהוא לא בריא. אז כל המשחק הזה של הסימוני מזון ירוק, אדום, אולי הוא פרנס יפה מאוד יחסי הציבור של משרד הבריאות, אבל הוא לא עשה שום דבר לטובת כלל הציבור ברמה הבריאותית. ואת עוסקת הרבה מאוד בשמנופוביה. אני חושב שאת הראשונות שהכניסו בכלל את המושג הזה לשיח שלנו, שמנופוביה, שנאת שמנים. נכון. למשל, ההערות האיומות בארוחה המשפחתית. אני השתדלתי לא להכניס את עצמי בשיחה הזאת, למרות שאני גאה להיות איש מוכר שהוא גם שמן, מצד שני אני סובל מאוד עם המשקל שלי, אבל אני לא הנושא,
אבל אני כל כך מכיר את העניין הזה שאתה יושב ואוכל עם המשפחה המורחבת, וכולם מסתכלים עליך, ולכולם בעצם יש דעה, הרוב לא יגידו, חלק גם יגידו. נכון. ואני אגיד עוד משהו שנוצרו מעמדות במשפחה. הרזים מרגישים אוטוריטטיביים על השמנים. זאת אומרת, אם, כאילו המעמדות נקבעים לפי המשקל, וככל שאתה רזה יותר, יש לך יותר כוח וסמכות להעיר לזה השמן. וגם אם אתה לא אומר משהו, העיניים שלך בולשות וסופרות ומודדות, ובדרך כלל הילד ואחר כך המבובר רק מתאבל לרגע שהוא יוכל לאכול לבד ובשקט אף אחד לא מסתכל אליו. וזאת חוויה נורא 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 מעליבה ומניחה ומשפילה, ותמיד את המונח הזה, אני רוצה בטובתך, אתה יודע. וכאילו אתה בא אליו איזה מקום מתנשא כזה. אני יכול לשאול אותך שאלה אישית לסיום? בשמחה, אם אני אצליח. הזכרת קודם שאת רזה, ואת רזה, את רזה. אז מה לך אישה רזה, רזה שכמוך, ולנושא הזה בכלל? אני חושבת שאלף, גדלתי במשפחה שאימא שלי, בגלל שהבני דודים שלי היו עם עודף משקל, אימא שלי הייתה בחרדה מטורפת שאני אהיה שמנה, אז הבנתי את זה גם על בשרי, וגם אני חושבת שאת הדבר הכי עמוק למדתי מהמטופלים שלי, מתוך המקום הזה שאני עוזרת להם לרדת במשקל. איילת, אבל אישה רזה כמוך יכולה להבין את הווייתו ואת הטרגדיה של איש אמן? אני שואלת אותך, כשקראת בספר והילעלת בו, לא הרגשת שאני מבינה אותו עד נימה והעדינים ביותר? אני חושבת שזה היכולת שלך להיות באמפתיה לאדם, וזה המהות של להיות איש טיפוס, אתה לא צריך להיות כמותו. אני חושב שאחד הדברים הקשים לאנשים שמנים זה כשבאים החברים, האהובים שלהם הרזים, ואומרים להם משפטים כמו, תקבל החלטה, זה עניין של רצון, תהיה גבר ויאללה, פשוט תסגור את הפה. נכון. ואתה מרגיש שתהום פעורה בינך לבינם, ושהם לעולם לא יוכלו להבין את העניין. אני מסכימה איתך. אבל אני חושבת שבתור מטפלת שעברו אצלה כל כך הרבה אנשים, הם לימדו אותי את הצניעות ואת הענווה ואת היכולת להתבונן ולהקשיב וללמוד. אני חושבת שלמדתי המון מהם, ואני נורא נורא מודה להם בעצם, כי לאורך כל השנים יש לי מטופלים שמלווים אותי לאורך שנים, ובעצם דרכם למדתי את כל המציאות הזאת שלא הייתה כתובה אז בשום ספרי לימוד. והיכולת שלהם שהם פתחו לי דלת ואסגור ליבם להציץ לעולם שלהם, גילה לי עולמות שאני חושבת שבהמון מובנים אני מודה להם, ולא הייתי יכולה לגלות את זה בצורה הם לימדו אותך שיעור באמפתיה. שמנים, ראור בהוצאת אפיק, במסגרת סדרת גלוסקאות החוקרת את תרבות המזון הישראלית, מסורות הבישול וטקסי האכילה המקומיים, את הספר ערך יחיאל צבן. איילת קלטר מחברת הספר, היה לי ממש מרתק, תודה רבה. אני שמחה וערב טוב. בהצלחה עם הספר, לילה טוב. תודה, ביי.